כשהשוק נפתח, המחירים יורדים. ועכשיו, לראשונה בישראל, שוק החשמל נפתח לכולם, וכולנו יכולים להרוויח מזה. לא משנה אם יש לכם מונה חכם או בסיסי, דובר בחיסכון שנתי שיכול להגיע עד 1,000 שקלים לכל משק בית. נוגה, מנהלת מערכת החשמל בישראל, מבטיחה שהמעבר יהיה פשוט ונוח. וגם שהספקים החדשים יעמדו בדרישות שנקבעו בהתאם לרפורמת החשמל של משרד האנרגיה והתשתיות ונוגה. תבדקו ותוכלו לחסוך.